ובכן השיעור היום, אנחנו נמצאים בצום עשרה בטבת, וכמובן שכדרכנו, כשמגיע תאריך מסוים שיש בו דינים מיוחדים, אנחנו עושים שיעור מיוחד שעוסק בדינים הללו, אז אנחנו נשתדל היום לדבר על דיני הצום הזה. ונקדים ונאמר את מהותו של הצום. תנ"ך כתוב בחודש העשירי, בעשור לחודש, בא נבוכדנצר מלך בבל, הוא וכל חילו על ירושלים, ויחן עליה, הוא חנה על העיר, ויבנו עליה דייק, כלומר חומה, מגדל מסביב, ותבוא העיר במצור. ויחזק הרעב בעיר וכולי, וזה התחילה של מה שקרה שכעבור משהו כמו שנה וחצי, ב-17 בתמוז, הופקעה העיר, ואחרי חדשה באה, והחורבן, והכל בא כתוצאה מהיום הזה, ולכן הצום הזה הוא מאוד מאוד חמור, עד כדי כך שבכתבי הגאונים, שהיו אחרי חתימת התלמוד, שכנראה באותה תקופה עדיין קידשו את החודש באופן שאפשר היה שיקרה דבר כזה, כיום זה לא יכול לקרות, לפי הלוח העברי, כתוב שאם הצום עשרה בטבת חל בשבת, צמים בשבת. מה שאנחנו מכירים רק מיום הכיפורים, כן? אנחנו יודעים שתשעה באב שחל בשבת, נדחה ליום ראשון וכך כל הצומות. אבל אני כותבים שעשרה בטבת, היא לא היה חל בשבת, אז היו צמים גם כן בשבת. ולמה? כי יחזקאל הנביא קיבל נבואה מיוחדת ביום הזה. כתוב שם ביחזקאל ככה, תשמעו, ויהי דבר השם אליי בשנה התשיעית, בחודש העשירי, בעשור לחודש, כן, לאמור מה נאמרה לו בנבואה הזאת. בן אדם, כתב לך את שם היום, את עצם היום הזה, שמח מלך בבל אל ירושלים בעצם היום הזה. עקב המילים הללו בעצם היום הזה, עוסקים הגאונים עצם היום הזה חייב להיות הצום, גם אם אוכל בשבת. וכאמור, הובקה העיר, המצור הסתיים כבר שנה ושבעה חודשים, בחורבה ממלכת יהודה, חורבה לירושלים, חורבה בית המקדש ראשון, גלות הבבל. בספר זכריה, יש עכשיו דבר נוסף מעניין, שזה חשוב לנו מאוד, כה אמר השם צבקות, כך אומר הנביא זכריה, צום הרביעי, וצום החמישי, וצום השביעי, וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לססון, ולשמחה, ולמעדים טובים. כן? צום העשירי מופיע שם. אז בפשטות, הכוונה, כמו שנאמר מקודם, בחודש העשירי, באחד לחודש, זה הצום של עשרה בטבת. אבל מעניין שבמסכת ראש השנה, בתפילת עמוד ב', נחלקו תנאים בנוגע לצום העשירי. דעת רבי עקיבא היא שאכן הכוונה היא לעשרה בטבת. אבל רבי שמעון, שתלמידיו שמעון בר יוחאי תלמידו, הוא אומר שיש ללמוד מכך שצום העשירי מוזכר אחרון ברשימת הצומות, שהכוונה למאורע מאוחר יותר, לא הכוונה לצום הזה, אלא משהו מאוחר יותר שמוזכר בספר יחזקאל, שם כתוב שבחמישה בטבת הגיע ליחזקאל בבבל הבשורה של החורבן. עכשיו ככה, למה אני מספר לכם את הדבר הזה? אתם שמים לב, חמישי בטבת, כדדת רבי שמעון, חמישי בטבת.
אז לעתיד לבוא כתוב שכמו היום ההלכה בית הלל ובית שמאי, הלכה כבית הלל, לעתיד לבוא הלכה תהיה כבית שמאי. כך גם בנוגע לדבר הזה, אמרו צדיקים שאותו דבר כאן, בעתיד לבוא, כשיח יבוא, אז יהיה 50 בטבת, כן? היום הזה שיהפוך למועדים לימים טובים, כדעת רבי שמעון. עכשיו, אנחנו חסידי חב"ד, אנחנו ב-50 בטבת, חוגגים מאוד, זה עכשיו לאחד מהימי החג הגדולים אצלנו, עם כל הסיפור של היטייבס, כן? אז ידוע שהרבי בשנים האחרונות ביקש מאיתנו לחיות משיח, שאדם יחיה בתחושה ובהרגשה כאילו בימות המשיח. אז הנה, אנחנו כבר הקדמנו וחוגגים, כבר מהיום הפכנו את היטבת למועדים ולימים טובים, כן, תהיה לנו שבאמת תהיה לנו אך ורק מועדים וימים טובים ואך טוב לישראל. ובכן, אנחנו מתחילים את השיעור בחלק ההלכתי שלו. אז ראשית, אתה צריך לדעת מהו עיקר הצום, למה מענים אותנו, למה אנחנו צריכים לצום ולא לאכול ולא לשתות ולהגיש ככה יום שלם, מה הקשר, נכון, צריך להתאבל על החורבן וכו', אבל למה לצום? אז כתוב במפורש שעיקר בקדמונים, שעיקר הצום זה לעורר את הלבבות לתשובה. הרמב״ם אומר את זה, שיהיה לזה לזיכרון למעשינו הרעים וכולי, שגרמו את הצרות. ועל ידי זיכרון זה נשוב לעתיד. אנחנו נוטים לשכוח, אבל כשאנחנו נזכרים שמה כמה טוב היה עכשיו כאן להיות אחרי כוס הקפה של הבוקר, ומאוחר את הקשנים ממש רעבים, ומה קרה? העצמים היום, למה עצמים? חורבן, למה חורבן? זיכרון למעשינו הרעים שגרמו הצרות. וזיכרון זה אומר הרמב״ם נשוב להיטיב, ויגרום לנו לחזור בתשובה. כלומר, תענית כאילו המטרה בפני עצמה, היא חובה, זה יהודי שצר מקיים מצווה כמובן, אבל המטרה היא משמשת אמצעי והכנה לתשובה. וכותב השל"ה הקדוש, לכן ההולכים בצום בטיולים, ומבטלים הזמן בדברים בטלים, תפסו את התפל, מניחו את העיקר. שפעת הקדוש כותב שביום התענית, כמה שצריך להיזהר תמיד מכעס ומכל חץ, צריך ביום הזה להיזהר עוד יותר, וגם יש נטייה כשאדם רעב ומרגיש לא טוב, הוא נוטה יותר פתיל ההשהיה שלו, עד שהוא מתרגז על משהו, הוא קצר יותר. הוא מוסיף ויתפלל בכוונה יתרה. ביום הזה, אפשר להתפלל כמו בכל יום, מתוך הכוונה יתרה. ובכן, חיוב הצום זה מעלות השחץ, את הכוכבים היום בעשבות 5 בבוקר, משהו כזה, היה עלות השחר, מאז מתחיל איסור אכילה והשתייה, ונמשך עד צאת הכוכבים. וצאת הכוכבים זה, צאת הכוכבים זה לא קשור לתפילת ערבית. זה לא שמי שחושב, אוי, זה כבר לילה, אני יכול לאכול עלו, אבל לא התפללתי מה העריף. לא, זה לא קשור. עד צאת הכוכבים, אז צום נמשך, ברגע שכתוב בלוח שבחמש וחמישה, אני לא זוכר בכמה היום בדיוק, נדמה לי משהו כזה, אז כבר זה צאת הכוכבים, מותר לאכול גם אם לא התפללנו ערבית. כמובן, יש את המגבלות של אכילה לפני תפילת ערבית, אם נטילה את ידיים, בלי נטילה את ידיים, אם שומר, בלי שומר, אחרי שקראנו את פרשיית קריאת שמע ולפני וכולי, כפי שדיברנו בשיעורים הקודמים. עכשיו, אמרנו שמעלות השחר מתחיל לצום, כלומר שעד עלות השחר מותר לאכול ולשתות. אז אמנם אנחנו עכשיו כבר, השיעור שלנו נאמר אחרי עלות השחר, אבל כדאי שנדע כבר את פרטי הדין הזה, אם חס וחלילה הגלות תימשך ויבצר עוד מצב של צומות. אז ככה, היתר לאכול ולשתות עלות השחר כתוב שזה רק בתנאי שאדם לא ישן שינת קבע. אם אדם כבר ישן שינת קבע, הוא מתעורר למרות שעדיין לפני עלות השחר בעיקרון, אסור לו לאכול ולשתות, אלא אם כן, לפני שהוא הולך לישון הוא מתנה במפורש.
אני הולך לישון, אבל בתנאי שאני אוכל להמשיך לאכול לשעות הדלות השחר, התנאי מועיל, והוא יכול באמת לאכול לשעות הדלות השחר. עכשיו, בנוגע לשתייה, יש כאלה שמתאים גם ללא תנאי, כן? שעת הדחק, כשאדם מרגיש שאם הוא לא ישתה, אז יהיה לו קשה מאוד בתענית, אז הוא יכול לסמוך עליהם שלמרות שלא התנה אתמול בלילה לפני שהלך לישון, יהיה לו מותר לשתות לפני עלות השחר. עכשיו כתוב בעוד בפוסקים שמי שרגיל בכל יום לשתות כשהוא קם, כפי שזה מנהגם של רוב אנשים שאנחנו מכירים, שמתחילים את היום בשתייה, אם זה קפה, אם זה שתייה אחרת, אז מי שרגיל בכל יום לשתות כשהוא קם, מותר לכל הדעות, גם ללא שום תנאי, לאכול ולשתות אחרי, עד עלות השחר, גם אם הוא לא יתנה. אז בקצרה, בעיקרון אסור, אם ישנת כבר שנת קרבה, אסור לך לאכול, לשתות, יש שמתירים, ואנחנו פוסקים שמי שרגיל כל יום לשתות מותר לו לכל הדעות, גם ללא תנאי, אבל הכי טוב, אתה הולך לישון, תגיד, אל תשכח, שמעת את השיעור, אתה יודע את ההלכה, תעשה כמו שצריך, תעשה תנאי, שעתיים תקום ותתעורר לפני עלות השחר, תוכל לאכול ולשתות, ואז תהיה בצד הבטוח כמו שזה. עכשיו יש מהפוסקים שסבורים שגם בשאר התניות, לא רק בתשעה באב, יש מקום להחמיר לכתחילה, לנהוג גם בתניות ש... גם בעינויים שכתובים בעצם רק על תשעה באב, חוץ מנעילת הסנדל, זה שכתוב שבתשעה באב אנחנו הולכים בלי נעליים, זה לא. אבל חוץ מזה, שם הדברים, לדעתם, יש להימנע מרחיצת כל גופו. אז שוב, מי שזה חשוב לו מאוד להתרחץ בכל יום, להתרחץ גם היום, כיוון שזה לא... דעת כל הפוסקים, אולי יעשה את זה בשינוי מסוים, ועושה את המינימום הנדרש, ומי שזה לא כל כך חשוב, לא באמת, למה לא להיות ביחד עם אותם פוסקים ומקובלים שטוענים שככה צריך לנהוג. הרב ניסים דורנו כידוע, הניג אמירת דברי כיבושים ביום התענית, כלומר שזה מנהג עתיק יומים שמשום מה נשתכח, שבצום יש את העניין לומר דברי התעוררות, דברי התעוררות לתשובה, ושאמרנו בפתיחת הדינים, שמטרתו של יום הצום זה יום לחשבון הנפש ולתשובה למעשים שגרמו לחורבנות הללו, וכתוב שכל מי שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב רחמנא ליצלן. הרי בפעם דיבר על זה בלהט ובהתרגשות עצומה, שאדם עומד ורואה איך שבית המקדש עולה בלהבות, אז מי נזכר? ויש לו לב האבן, ככה רבי מתבטא, לב האבן שזה לא מזיז לו, הוא ממשיך, הרי כי לא נמנע בית המקדש, בימיו אחריו, ועכשיו ברגע זה בוער בית המקדש מול העיניים שלך, איך אתה יכול לחזור לסדר היום? וזה היה מאוד מדהים, כן, משהו מיוחד. כל פנים, כפי שאמרנו, אז הרבי העניק חזרה את המנהג, והוא בעצמו עשה את זה, בכל צום אחרי תפילת מנחה, היו מדריכים שמביאים את הסטנדר ואת הרמקול, והרבי היום מדבר דברי כיבושים במשך כמה זמן שהרבי מדבר דברי התעוררות. אז הרבי אומר, להחזיר את המנהג הזה, או לפחות, אם אין אפשרות להניג את זה ממש בפועל, שנאמר, זה קפיטל תהילים נוסף, בנוסף לרגיל, שירגישו שהיום זה לא יום רגיל. ובכן, בנוגע לילדים קטנים, אפילו שהם מבינים מה זה חורבן בית המקדש, מה שנקרא בלשון הלכה, יש בו דעת להתאבל, כן? אף על פי כן, אין צורך לחנך אותם בתענית, הם אוכלים ושותים כל צורכם. מה שיש כאלה שנהגו, ואני מקבל כל הזמן טלפונים, שמרגילים את הקטנים, שלוש תעניות, סמוך לבר מצווה או סמוך לבת מצווה כבר לצום. אני לא שמעתי זה בילדותי, גדלתי בבית של הורים עם שומרי תורה מצוות, חסידים ושמיים ועם מסורת של גורנים ותלמידי חכמים,
לא שמעתי, אבל כנראה שבקהילות מסוימות זה, וככה נתפשט מיד ידיעה כזאת. לא צריך להחזיק במנהג הזה. אפילו בנוגע ליום הכיפורים, כתבו בשם הגאון שלום זלמן אוירבך, שאני אקריא לכם את הלשון שכתוב שם בספר הליכות שלמה, לא סביר עלי לרבנו, כלומר רבנו, שלום זלמן אוירבך זה צדיק וגדול הפוסקים, ברכה, לא סביר עלי לרבנו כלל, מה שנפוץ בכמה מקומות שהקטן מתענה ומשלים, שלוש שומות הסמוכים ליום המצווה. אי מישהו יגיד שזה מסורת של בית אבותינו, ויש בעיה של לשבור את המנהג, הוא ממשיך, וגם מי שנהגו כן בבית אבותיו, הורה, שלא יתענה. ואמר, ודאי אין זה בתוקף של מנהג, ואין מקום להחזיק בדבר הזה בזמננו כמנהג, דיינו מה שכתוב בפוסקים, לחנך את הקטנים לשעות. כן, כתוב שחבר ביחדים הכיפורים, שרגיל לכל ארוחת בוקר בשמון, יאכלו בתשע, יאכלו בעשר, ויש להם יותר כוח, מה אני אעשה, עוד שעתיים, אבל לא להוסיף. עכשיו, מי שפטורים לגמרי מהתענית, כתוב שמעוברות שהבהיריון ומניקות פטורות מלהתענות, כל שדרכם להרגיש חולשה. כתוב במפורש, שלא צריך לחכות, להתחיל לעצוב עד שאני ארגיש חולשה ואז לאכול, לא. לא צריכים לחכות עד שירגיש את החולשה, כל שדרכם בכך, כן? אז זה כבר מספיק. אז מלכתחילה לא צריך את לצום. ואני בטוח, ואני גם מתווכח עם מי שמנסה להגיד לאחרת, אני שואל אותה, תגידי לי, ב-4-5 אחרי צהריים, אחרי שבוע אחת, כבר מהבוקר, את לא מרגישה שהברכיים קצת רועדות, וזה לך כוח. כן, כן, אבל, אז אל תגידי לי שאת לא מרגישה חולשה, את כן מרגישה חולשה. קיצר בדורנו, אנחנו כמעט חוץ משהו, אנחנו מתרגשת שלו, אז לא. אז ידע מנקת, הכוונה לאו דווקא אישה שמניקה בפועל תינוק. אישה שילדה, היא כבר לא מניקה או שלכתחילה לא יכלה להניק, לא משנה מה. מנקת, גדר המנקת הוא, על פי הגמרא, 24 חודשים אחרי הלידה. לשון הגמרא, היולדת, איבריה מתפרקים, ואין נפשה חוזרת אליה עד חב דלת חודש. ולכן, גם אישה שילדה, וגם חז וחלילה אם היא הפילה, אבל היה כבר הריון של לפחות 40 יום, שאז על ההפלה נחשבת כבר כלידה, על פי ההלכה, אז יש את הפריבילגיה הזאת של 24 חודש, היא לא צריכה לצום, וכמובן כל אישה בהריון לא משנה בתחילת הריון, באמצע בסוף, לא צמים בצומות הללו. לא מדברים עכשיו על תשעה באב, ולא על יום הכיפורים. אנחנו מדברים עכשיו על 10 בטבת, ועצומות כעצה ב-10 בטבת. עכשיו כתוב אבל שגם אלה שפטורות מלהתענות לא יתענגו, אלא אוכלות ושתות ככל המצטרך. כלומר, בחרות לא צריכה לצום, אבל זה לא אומר שצריכה גלידה וארטיק, ואני לא יודע מה כל מיני תענוגים. תאכלי ותשתי כדי שתרגישי שאת שבעה ואת מרגישה בסדר, אבל לא להתענג בתענוגים, בסוף כסוף, יום צום, יום של חורבן, יום שצריכים לקחת ללב. אוקיי? עכשיו חולה שאין בו סכנה, הצטננות, מחלות שאין בו סכנה, אבל אדם חולה. חולה שאין בו סכנה, ולא מדבר, ולאו דווקא מחלה גשמית, גם חס וחלילה אנשים שבנפשית, חלושי עצבים, כפי שזה מכונה בלשון הלכה, או זקנים של כבר חלשים, יש להם תש כוחם עקב הזקנה, גם כן פטורים מלהתענות. ומי שפטור מלהתענות בתעניות הללו, ששוב, לא מדובר יום הכיפורים, ושאר התעניות, לא צריך לאכול בשיעורים,
בתענית. בלבד יום הכיפורים אין שיעורים. אתה מותר לאכול, תאכל רגיל, אתה לא צריך לאכול ולהפסיק, לאכול ולהפסיק, כידוע שביום הכיפורים יש את השיעורים. עכשיו מי שמחמיר, שיחמיר, יש כאלה שסקורים ככה, אבל שוב להלכה לא צריך. שמעתי שיש שמחמירים בקהילה חבדית בעיקר, מכיוון שהשיעורים של כדי אכילת פרס, כמה זה כדי אכילת פרס, וכמה זה ההפסקים בין האכילה לאכילה, כל הפרטים האלה כתובים בספר המנהגים חבד, בשם התשוט הצמח צדק, איפה זה נמצא? במנהגי התעניות, ולא ביום כיפור. אבל מי שמעיין בתשובות הצמח צדק שצוינו שם, יראה במפורש שזה לא ככה. אז אני אהיה לטובת מי שרוצים קצת יותר לדעת מאיכם ולמה, אז אני אקריא לכם את הלשונות באותם שלוש, שתיים, שלושה תשובות ששעל זה בלוי העניין. יש שם מכתב שהצמח צדק כותב לבנו, זה בחלק אור חיים, סימן קוף חט, למי שאוהבים לראות דברים במקור, הייתה מגיפת החולרה, רחמנא ליצלן, אז הוא כותב לו ככה לבן, וגם זאת אני מזהירך שלא תתענה כלל ועיקר, ולא להתחיל להתענות. וכן מורים במדינתנו, ומי שרוצה, שימו לב, מי שרוצה להחמיר על עצמו לאכול פחות מכשיעור, אז פה אומר את השיעורים, היינו כשיעור שני שלישי ביצה בכל שישה מינוטים, ודאי די להחמיר. אתה לא תחמיר כלל, וכן לזוגתך תחיה. השם יתברך בו וחמה וחסדיו, יברך את עמו ויעשו מהם כל מחלה, כולו ישלח ברכתו ועזרו מקודש, ויזכנו לזמן שיהפכו עצומות לששון. אז שוב, מה אנחנו רואים? כלומר, שהשיעורים באמת נמצאים שם, אבל זה נאמרו בדרך אגב, לא כהורה שככה צריך לעשות, לא, להפך, הוא מזהיר את בנו בתקלתו, לא. אבל אם מי שירצה להחמיר על עצמו לכל, פחות בקישור, הנה אני אומר לך את השיעורים, שני שלישי ביצה, על כל שישה מינות. נכון? החטא, לא תחמיר כלל, וכן לזוגתך תחמיר. בסגנון הזה כותב גם להלן, יש בשוט צמח צדק, בסימן קופת, נוגע לתשעה באב. שם זה כידוע הרבה יותר חמור שהצעניות. כותב כך, אני מצטט את לשון הקדוש. ומכל מקום, מי שירצה, שימו לב, מי שירצה, לא שככה חייבים לעשות, או הוראה שככה כדאי לעשות, מי שירצה לאכול פחות, מי כותבת בגדי אכילת פרס, השיושבים הכיפורים, כותבת בגדי אכילת, כותבת זאת תמר. וישאר בעצמו שוודאי לא יזיק לו, גם כן יוכל לעשות כן. לא יעשה כן, יוכל, מותר. מי שירצה, אתה לא חייב, לא צריך. לא אתה רוצה, אז אתה יכול לעשות. ושוב, אני אומר את המקום השלישי, פשוט צמצל בסימן קופיוד, הוא כותב, במקום שאין המחלה בחוזקה אחת, זה שמר. אין בעיה כל כך שהמחלה לא מי יודע מה, אז הוא כותב את השיעור שכותב לאכילת פרס, לחם ושתייה, וכך יש להורות בתשעה באב, שבזה לא נעקר תנית לגמרי. הוא מדבר על תשעה באב, מדגיש תשעה באב, גם זה אומר שאם זה לא מי יודע מה, זה חשש כאן. אוקיי, אז הנה, את כאן לכל מי שחוששים, ברוגע אפשר, מי שמותר לו שלא לעצום, יכול לאכול לשתות כרגיל, רק כפי שאמרנו, לא לאכול ענייני תענוגים, אלא לאכול מה שנק ולשתות, כנדרש כדי להיות במצב תקין. חתן וכלה בשבעת ימי המשתה, התחתן שבוע, התחתן בשבוע, התחתן שבוע שעבר, ועכשיו בעשרה בטבת, נמצא ביום משבעת המשתה, החתן, היא נמצאת הקלה בשבעת המשתה, הם צמו ביום החופה,
שואלים, אנחנו צריכים עכשיו שוב לעצום, גם ב, על, על פי ההלכה, הם צריכים להתענות. בגלל שמרגישים חולשה מיוחדת, יש מי שמקל, אבל צריך באמת לעשות חשבון אמיתי, אם באמת אני יכול או לא יכול, אבל כן מרגישים חולשה מיוחדת, יש מי שמקל, לשאול את הרב, ולהתדבר איתו, ולראות עד איך הדבר מגיעים. עכשיו, אם חל ברית מילה בתענית, אז כן, אז אנחנו יודעים שבצום תשעה באב שנדחה, ביום ראשון, משבת יום ראשון, אז יש כל מיני קולות, אבל פה לא. חל ברית מילה בתענית, מתענים כרגיל. את הסעודה צריך לעשות במוצאי הצום בלילה. את היין נותנים לתינוק לשתות וכו', אבל אנחנו בהלכות התענית, בתענית אנחנו מתענים גם בברית המילה, צריכים לעשות סעודה לברית מילה, כן? וצריך לדעת שזה מאוד חשוב, מאוד חשוב לעשות סעודה כשעושים ברית מילה. יש מסתפקים להגיד לחיים וללכת הביתה. אבל צריך לדעת שזה מאוד חשוב, כתוב רק לכך שלא אחד וחדר שלו לא יזיק לאף אחד, אבל כתוב שראשי תרבות של השמו של המלאך שממונה על דברים לא נחמדים, סמך מם א' למד, סעודת מילה אין לעשות. כך יש כתוב בספרים. זה מאוד מתעדל לעשות סעודת מילה, וגם אם לא עשו ביום מילה, אפשר עדיין להשלים את זה בשלב מאוחר, אבל לעשות את זה, התוועדות, אוקיי, בנוגע לשטיפת הפה, מאוד קריטי וחשוב בדורנו, פעם זה היה אחרת, וכאילו עד שנוגעים כמו בימים הקדמונים, שלא סוף עולם אם לא שוטפים את הפה כל כך. אנחנו שמצחצחים שיניים יום יום, ועושים את זה גם פעמיים ביום, למהדרין, יש מהדרין מן המהדרין, אז זה מאוד מאוד מפריע, עד כדי כך שהאדם אומר, רק תרתירו לשטוף את הפה ואני יכול לעצום בלי בעיות, הדבר הזה מעיק כל הזמן מאוד. אז שטיפת הפה כתוב ככה, במקום צער אפשר להרתיר, בתנאי לכופף את הראש בשעה שהמים לא ייכנסו לגרון, כן, בדרך ששוטפים, גם עושים וגרגרים לגרון, פעם לא, פעם אנחנו נשטוף את הפה ונחזיק את הראש קצת ככה, כדי שלא יהיה סיכוי שיכנס לגרון. כן? מותר גם משחת שיניים. ועד הרב, יש כאלה שאומרים, מה? משחת שיניים? זה כבר באמת, אני לא ארגיש שאני צם. להפך, כתוב שיש משחת שיניים היתר, ברור יותר, מכיוון שזה לא ראוי לשתייה. מישהו מסתכל כל הבא במקורות, כשהוא נדהם לשמוע דברים חדשים, אז אחד מגדולי הפוסקים הקדמונים לפני 400 שנה, בן דורו של המגן אברהם, והתורה זהב, גדולי נושאי כלי השולחן ערוך אליהו רבה, בסימן תף קוף סמר זין, בסעיפים ג' ד', הוא כותב בפירוש, בדבר שהוא לא ראוי לשתייה, כל הבעיה היא לא השטיפה. אף אחד לא אכפת לו שנראה לך קל יותר בזה ששטפת את הפה, אף אחד לא אכפת לו שאתה נראה לך קל יותר כי התרחצת. הבעיה היא האיסור לאכול ולשתות, כשאתה שוטף את הפה, אתה עלול שיכנס לך חס וחלילה המים לגרון. החשש הזה זה האיסור. עכשיו אומרים לך שאם אתה שוטף את הפה משהו שלא ראוי לשתייה, אין סיכוי, אין מצב כמו שאומרים היום שאתה תבלע את הדבר הזה. להפך, אתה עושה כל מה שאתה יכול כדי שלא ייכנס לך לגרון הדבר הזה, המים המורבבים עם המשחת שיניים וכיוצא בזה. כן? אז ככה זה הלכה שמותר לשטוף את הפה, בתנאי לכפוף את הראש, ואם אפשר לעשות את זה עם מי פה, או עם לשפשף עם משחת שיניים, בוודאי, בוודאי טוב. אז כתוב במקום צער, זה לא יותר פשוט, אני אקריא לכם קצת את הלשון של ההנחה,
שולחן ערוך כתוב, מי שרק, אני רוצה רק קצת להרחיב בזה, מכיוון שלהרבה זה נשמע כאילו, וואו, זה שבירת מוסכמות. אז בשולחן ערוך בסימן תף קוף סמר זיים בלכות תענית סיב ג' כתוב כך. מי שרגיל לרחוץ פיו בשחרית, בתענית ציבור לא קשר למעבד האחים. לא ראוי לעשות ככה, עוד הפעם. מי שרגיל לרחוץ פיו בשחרית, אבל בתענית ציבור לא קשר למעבד ככה. זה לא בסדר לעשות את זה. אז הרמ"א כותב שמה, בשם המהר"ל, שגדול הפוסקים האשכנזיים, שמותר לשפשף במים, אבל לרב הוא כותב, לעניות דעתי, במים אפשר גם בתענית ציבור, ואם כופפים את הראש, מותר, אבל הוא ממשיך ואומר, חיי אדם, המשנה ברורה, כי בעצם אין לנו שולחן ערוך אדמו"ר הזקן בהלכות הללו, במשנה ברורה הוא כותב ככה, הוא מסכם, במקום צער יש להתיר. כלומר, זה לא צער בשבילו, בסדר, לא נעים, כן, אבל זה לא, הוא לא מצטער מזה כל כך. אבל בסדר, לא, גם במשפחה של זוגתי הרבנית, הצרכנית, שם מקובל שלא, בשום פנים ואופן לא לשטוף את הפה בתענית. אוקיי, גם בימים כתיקונם לא כל כך היו מקפידים על זה, אז בסדר, אבל כתוב בפרש שההלכה שמסכם המשנה ברורה אחרי שכל הפוסקים שקדמו לו, מקום צער אפשר להתיר. תשעה באב הוא כותב, כאן במקום צער גדול, לא סתם צער רגיל. וכך פוסק גם ערוך השולחן, ובשוט מנחת יצחק, שהיה הפוסק הגדול, פה גם בירושלים עיר הקודש, חיבר ספר, ספרי שוט ב-11 או 12 חלקים, אחרי שהוא מביא את כל הפוסקים שדיברו בזה, הוא מסיים להלכה במילים הללו. ועל כל פנים, לשון המנחת יצחק, במקום צער, פשוט להיתר, באופן הנעל. מה זה אופן הנעל? לכופף את הצבא, כדי שלא יקרס מהם לגרון, ותשעה באב, במקום צער גדול, משחת שיניים עדיף, והשם יאיר עינינו במאור תורתו. נחזור לענייננו. עכשיו, מה קורה בנוגע לאישה שהיא מבשלת היום? והיא צריכה לטעום, לראות אם יש מספיק מלח, מספיק פלפל, מספיק טוב. היא צריכה לא צריך להוסיף איזשהו משהו, להוריד משהו. אז ככה, להכניס את התבשיל לפה, להעביר אותו מצד לצד וחיישני הטעם והריח שיש בפה, ולפלוט מותר מן הדין. יש פוסקים שאומרים שרק לצורך סעודת מצווה, ובעיקרון כל עוד זה נקרא מתאמת בלשון הלכה. מתאמת אינה צריכה ברכה, מתאמת לא נחשב לאכיל והמסתכל. מה קורה שאדם שחר ואכל? גם בבוקר, ברגילות, שתה את הכוסת קפה והופ, או שהכניס משהו לפה משך היום, הוא הגיע הביתה, הוא משום מה מרגיש בשרה, ולא מוכר, אז הוא תופס משהו שיש על השולחן מוכר, אוי, ואי, מה עשיתי? היום צום. משה, אז שלא יחשוב שהנה שברתי את הצום, אני כאן בין כל אחד הצער, אז יאללה. לא, לא, לא. הוא צריך להשלים את התענית. עוד מעט יש שזה לוגע גם הלכה למעשה, זה נחשב לו שהוא צר. מה קורה אם אדם שכח והוא בירך על מאכל, ואז אשתו אומרת לו, היי, מוישה, היום את עשרה בטבת. הוא תקוע עם ברכה, ואשתו את הדבר ביד. לא לטעום כלום. להגיד ברוך שם כבוד מלכותו עליו, כמו אדם שנחשב בברכה לבטלה בשוגג. עכשיו, אומרים רעננו בשומע תפילה, נכון? יש ברכה נוספת של נוספת, לחזן זה ברכה בפני עצמה, אנחנו בשומע תפילה אומרים את זה בתוך הברכה, עננו השם עננו ביום צום תעניתנו, וכולי וכולי וכולי, כן? עכשיו, מי ששכח ולא אמר את עננו, אז אם הוא הזכיר כבר את שם השם, אם הוא לא הזכיר עדיין את שם השם, שבסיום ברכת שומע תפילה, לא אמר עדיין ברוך אתה, השם השם, אז הוא כבר זה ואומר את זה. אבל אם הוא אמר ברוך אתה השם, הוא ממשיך שומע תפילה, וממשיך הלאה, בסוף
כי בסוף אלוקי נצור, שבסוף ה-18, לפני היו לרצון עם רפי, והגיון ליבי לפניך, השם צורי גולי לפני כן, שם היום התענים. אם מסיים לגב את ה-18 סיים, עכשיו מי, לא, מי שלא צב, בגלל שהוא לא צריך לצום, כמו שאמרנו, מעוברת, מניקה, חודשם בסכנה, אדם שהתירו לו שלא לצום, הוא לא צב, אסור לו לומר עמנו, להפסק באמצע ה-18. אם הוא אמר, זה לא נחשב ממש להפסק, אמרתי הפסק, זה לא בדיני ההפסק, הוא יצא ידי חובה תפילה, לא צריך להתפלל עוד הפעם, אבל לכתחילה זה הפסק, אל תפסיק בדברים שאתה לא אמור לומר אותם. אבל זה מדובר על מישהו לא צם, על מי ששחר ואכל, דיברנו מקודם, הגיע הבית. אותו מכניס מה שבא ואכל, והוא נזכר, הוא הנה, מה עשיתי? היום עשרה בטבת. שם מגיע לתפילת שחרית או לתפילת מנחה, שואל את עצמו, אני אומר, ענינו השם ענינו ביום צום תעניתנו. או לא, הרי זה לא צום מצדי. אכלתי כבר, שתיתי, אמנם בשוגג, אבל אני מרגיש טוב. התשובה היא לא, אתה יכול לומר את זה, זה יום צום משהו, זה ששכחת ואכלת, ואמרנו שההלכה היא שאתה צריך להשלים את התענית, ואתה צריך להשלים את התענית, אתה נמצא בתענית. עכשיו יש, בפני העומד, ששמעתי מישהו אדם של... הוא חיוב, צריך לפעול לפני העומד, ובצד שני הוא נמצא במצב שעשו לו לצום, ולכן הוא לא צם, מגיע לחזרת השעת, זה מותר להגיד עלינו או לא, הערכתי את זה במקום אחר, זה לא קרה מקום הזמן, שצריך שישאל. עכשיו, ההלכה היא כידוע, כולכם משתתפים בשיעורים בקביעות, ויודעים את שדיברנו כבר מאז ומקדם, שאדם ששכח מתפלל מנחה, נרדם, בצום, חלש, אין לו כוח, הלך לישון, קיבה שהתעורר למנחה, פתאום מתעורר, בויקה וערב, הערב היה בויקה, נהיה לילה, והוא צריך עכשיו להתפלל, פעמיים 18 בערבית, נכון זוכרים? דיברנו בשיעור, אדם מחסיר תפילה שלא במזיד חזר חלילה, בתפילה הסמוכה, מתפלל פעמיים 18, עם כל התנאים והפרטים שדיברנו, וכיום, אפשר גם כן להזין לשיעורים שנאמרו לפני כמה חודשים, מי שרוצה יכול לגשת למקומות שאפשר לשמוע אותם, ולשמוע את כל הפרטים, איך משלימים תפילה. אבל ההלכה היא כידוע, אדם שחסיר תפילת מנחה, ותפילת ערבית פעל פעמיים 18. ה-18 הראשון זה לתפילה הנוכחית, לתפילת ערבית, אחרי כן עוד 18 להשלמה תפילת מנחה, אבל הוא שואל את עצמו, בתפילת מנחה הייתי אמור לומר ענינו, האם עכשיו שאני מתפלל להשלמת מנחה לומר ענינו? התשובה היא פשוט כמובן שלא, אתה לא יכול להגיד ענינו, השם ענינו ביום צום תעניתנו, היום לא יום צום, היום פה יום רגיל. שאלה מעניינת שנשאלתי, בזה נסגור את השיעור, שאלתי מאדם שטס לארצות הברית, והצום נמשלח לו עוד 7 שעות, כן, כדי שיש הבדלי שעות של 7 שעות, אז כאשר פה הסתיים הצום, הוא מתחיל את הצום פה בארץ, מגיע הזמן שסיום הצום פה בארץ, עוד 7 שעות לפני סיום הצום בארצות הברית, האם הוא צריך לעצום עוד 7 שעות, או שיש לו פריבילגיה להתחבר למקום שיצא משם. מאוד מעניין, נשאלתי לכם בחשובי, תמידי חכמים פה, שהיה לו שאלה למייסק. אז עוד בקיץ, ב-17 בתמוז, שצמים 4 שעות, אז הנה, מצאתי שמורי ורבי, זכר צדיק לברכה, הרב אוזנה ברשות שבט הלוי, בכמה מקומות הוא דם בזה, ואני אצטט לכם את לשונו, ושיהיה לזכותו ולזכותנו, לזכות כל עם ישראל, ודאי יסוד גדול שכל תענית שלא שקע עליו החמה אינו תענית, זה גמרא. מצד זה, היינו צריכים לחייב להתענות עד צאת הכוכבים, במקום שהוא עכשיו שם. עכשיו אתה בארצות הברית, אתה חכה לצאת הכוכבים. מצד שני,
כיוון שתענית סתם שחייבו חכמים, לא דיברו על תענית ארוכה כל כך. חכמים שערו סתם תענית במקום שאתה שם. מה שלהעריך את התענית בעוד 7 או 10 שעות, ולפעמים יותר, מביא חולשה לאדם. על כן, עניות דעתי, מותר לו להפסיק תעניתו בדרך, בזמן המשועה שיצאה מארץ ישראל, שבמקום שמשם יצא, כבר צאת הכוכבים. חידוש עצום. זה חידוש עצום. במקום אחר הוא כותב שזה היתר מיוחד מצד חולשה. ולכן, אם בן אדם יכול להמשיך לעצום, הוא לא מרגיש חולשה, שימשיך. אבל אם מרגיש חולשה, אז מותר לו, וגם אז אם אפשר, שבשך הזמן הזה יסתפק בשיעורים, אכילה מועטת, שתייה בלבד, ככה לעשות את זה בשיעורים, שזה כידוע, שיעורים גם כן נחשב כאילו הוצא. ושהשם הטוב ירחם עלינו כבר, ויביא לנו את הגאולה האמיתית והשלמה, ונזכה שהימים האלה יהפכו באמת למועדים וימים טובים, והשמחה היא רק זו שתמלא את ליבנו כל הזמן, ונזכה למלכנו בראשנו, משיח צדקנו יבוא ויגלנו, בגאולה אמיתית ושלמה, אמן ואמן.